הלו? שלום גברתי, תפתחי את הברז, יש שם מים? בודקת. כן, יש. אז מה חשבת שיש שם? קולה! חשבתי מה דרך מקצוען עושה את זה. מוקד 107 בת ים, איך אפשר לעזור? רציתי לשאול, אני נמצא עכשיו בפארק מנהטן, נחת פה משהו מוזר מהשמיים. אני לא רואה שום דבר חריג בפארק מנהטן, אבל אני רואה את הנעליים הצהובות שלך. תקשיב, יושבות עליך פגז. אבל איך? תן, אני אראה לך איך עושים את זה. Привет, я хочу спросить... רק שנייה בבקשה. Пожалуйста, чем я могу вам помочь? מה זה? ממתי מדברים פה בשפות? Мы работаем 24 часа в сутки на любых языках. שרמן. שומעת? איפה שזה פיצה או משתאים לאכול? אמנם זה לא בתחום אחריות העירייה, אבל אם תשלח הודעה בוואטסאפ שלנו, נוכל לשלוח לך מיקום של כמה עסקים חדשים מעולים שהגיעו לעיר ונמצאים קרוב. וואטסאפ למוקד? מה קורה פה? כן, זמינים עבורכם גם בוואטסאפ. אפשר לשלוח הודעות, תמונות ולקבל מענה בהקדם. שמחנו לתת שירות. בוא נח למים! למה, מה חשבתם שתמצאו פה? קולה.